שלום לכם צופים יקרים. הרבה פעמים כשאנחנו מתחילים דרך חדשה, בפרט דרך לטובה, אנחנו מרגישים קושי. קשה לנו בתחילת הדרך. למה? מהיכן מגיע הקושי? היה פעם כפר, שבשעות הלילה היו שומעים כל נגינת כינור. איש לא שאל מי מנגן, כל עוד שזה נעים וזה בחינם, אנשים לא שואלים שאלות. גם ראש הכפר היה יוצא כל ערב ומאזין בתענוג לכל צלילי הכינור. עד שיום אחד, באחת פסק כל הנגינה ונשמע קול של בכי. ראש הכפר שומע בכי, זה כבר מתוקף תפקידו לבדוק מי בוכה ועל מה הוא בוכה. הוא יוצא בעקבות הקול והוא רואה נער יושב על הקרקע, בידו האחת כינור ובידו השנייה מוחה את הדמעות. מתיישב לידו ראש הכפר ושואל, על מה אתה בוכה נערי? מה קרה? הנער מסתכל על ראש הכפר ואומר לו, תשמע, אני יוצא לנגן בכינור, ובתחילת הדרך, הירח האיר לי פנים. אורו התגבר מיום ליום, הרגשתי שהוא ממש מרוצה מהנגינה שלי. אבל פתאום, האור שלו התמעט. השתדלתי לנגן בכל הכוח, השתדלתי במאמצים רבים שהנגינה שלי תהיה מוצלחת. אבל זה לא הועיל. אורו הלך והתמעט מיום ליום, עד שתראה, הוא כמעט ונעלם. למה הוא נעלם? מה, הוא לא חפץ בנגינה שלי? ראש הכפר מחייך ואמר לנער, ילדי היקר, כשהתחלת לנגן, הירח העיר עליך כי הוא רצה להקל עליך את מלאכת הנגינה, שתראה את המיתרים ושתדע ותשתפשף בנגינה. אחרי שהוא ראה שאתה מתקדם כל כך יפה ואתה משתפר, הוא קצת המעיט את אורו כדי שתוכל ללכת בכוחות עצמך. אבל ילדי, תתבונן. גם כשהירח המעיט את אורו, הוא פורס אליך חיוך רחב. ותדע ילדי, שהירח אף פעם לא נעלם. הוא רק מסתתר. ובכן צופים יקרים, הרבה פעמים אנחנו מתחילים דרך חדשה, מתחזקים, מתקרבים. בהתחלה יש אור גדול, מעין חיבוק אבאי. מרגישים כוח, מרגישים אנרגיה. אני רוצה להתקדם, אני רוצה להתקדש. תודה בורא עולם שאתה עוזר לי. אבל פתאום יום אחד, מרגישים פתאום דעיכה, חושך, ריבונו של עולם. אתה לא רוצה את הדרך שלי? למה אתה מקשה עליי? ובכן ילדי, אומר לנו אבא שבשמיים, אני לא מקשה עליך. התקדמת כל כך יפה, אני רוצה שתתחיל ללכת לבד. קצת אני מחשיך, תלך בכוחות עצמך. אבל אם תתבונן, תראה שאני פורס אליך חיוך גדול, זה רק למענך. ותדע ילדי, שהקדוש ברוך הוא לא נעלם, הוא רק מסתתר. על זה אמר דוד המלך, גם כי ילך בגיא צל מוות, גיא צל מוות, אין חושך יותר גדול מגיא צל מוות. אומר דוד, לא יראה, אני לא מפחד, כי אתה עמדי. אני יודע שאתה כאן, אתה רק מסתתר. תודה רבה לכם.